אהלן חברים, מה העניינים? לי קוראים אדם טל. אני מקדיש את חיי, אבל מקדיש הרבה מאוד מהזמן והמרץ שלי בלעזור לאנשים למצוא דרכים להשתמש באינטרנט כדי לעשות כסף, כדי להגיע לשחרור ועצמאות כלכלית. והיום אני יושב פה עם בן אדם מאוד מאוד מיוחד, אסי אפשטיין, נכון? ככה אומרים את זה? שני יהודים. אפשטיין, שיש סיבה טובה מאוד למה הוא יושב פה היום, ואני נורא שמח שהוא הסכים לשבת פה היום ולספר לנו את מה שהוא הולך לספר לנו, כי אסי בעצם הפתיע אותי מאוד עם שיטה מאוד מאוד מגניבה שאני לא הכרתי, ואני מכיר את רוב השיטות לעשות כסף באינטרנט, שאחד הדברים היפים בה זה כמה שהיא פשוטה וכמה מעט היא דורשת. היא דורשת כל כך מעט שכמעט אין מה לספר עליה מרוב שהיא פשוטה. זאת אומרת, אין הרבה טכנולוגיה לספר וכל מיני דברים כאלה, מאוד מאוד פשוטה. והשיטה הזאת היא לקחת את אחד הכלים הכי שואבי זמן שאנחנו מכירים בעולם המודרני, בעולם הסופר מודרני של 2016. זוכרים שפעם היו אומרים שהטלוויזיה היא שואבת זמן והיא מנוונת, אז היום במקום הטלוויזיה אנחנו מוצאים את עצמנו מתנוונים מול פייסבוק ומול יוטיוב, ואסי מצא דרך לשבת מול יוטיוב ובמקום להתנוון ולתת לשרירים של המוח שלנו לנזול, לשבת ולעשות מזה כסף. אז אסי, אתה רוצה לספר לנו? אתה יודע מה, לפני שאתה מספר לנו איך עושים את זה, אתה רוצה לספר לנו איך הגעת על זה, איך מצאת את זה? איך מצאתי את השיטה או איך הגעתי בכלל לאינטרנט? בוא נתחיל באופן, כי הם לא מכירים אותך בכלל, אז אסי הוא באמת בן אדם, הוא מעורב בהרבה מהדברים שאני עושה, אבל כל הזמן מאחורי הקלעים כאלה. ספר לנו קצת באמת איך הגעת לקטע הזה של לעשות כסף באינטרנט. אז האמת היא שזה התחיל מקטע טכני. אני עתודאי של חיל המודיעין ולמדתי אלקטרוניקה, ואחרי זה עבדתי בסטארט-אפים, ואז הכרתי את האינטרנט מטכני ממש איכשהו זה, כלומר מה שהיום אנחנו מכירים כאינטרנט, אני מכיר כ-HTTP/IP, את הפרוטוקול כאילו שהתקשורת שם עוברת. וב-2003-2004 אמרתי לעצמי שאין מצב, זה הולך להיות העתיד. וזהו, וככה התחלתי להתעסק באינטרנט. גיליתי שאומנם אינטרנט זה לשבת מול מחשב, אבל גיליתי שמאוד מאוד חשוב לי לעבוד מול אנשים, ולכן התחלתי לנהל שותפים. הקמתי תוכניות שותפים של עצמי, הייתה לי חברה בחול, וזהו, והתפתחתי משם. ומההיכרות שלי איתך עשית בערך 300 דברים שונים, 300 דרכים שונות להכניס כסף באינטרנט. נכון. כל דרך שאפשר להכניס כסף מהאינטרנט, אתה עשית אותה באיזשהו שלב. אני מאוד מאמין בלא לשים את הסלים, לא לשים את הביצים בסל אחד. אני חושב שכל עסק חייב להיות מבוסס על כמה מקורות של הכנסה. ואם אתם מגלים משהו שעובד, עושים לו סקייל, כלומר מגדילים אותו, ומוצאים מהר עוד אפיקים להכניס כסף. זאת גם הסיבה שהיו לי אפיליטים מאוד מאוד גדולים, אנשים שהביאו המון כסף, שעשו הרבה כסף, קיבלו עמלות של המון כסף, ובכל זאת כאילו התייחסתי אליהם, גם לאפיליט שהיה עושה לי $50-60 בחודש. תמיד לשמור על מקורות הכנסה. אז זה באמת משהו שאני מאוד מאוד אוהב אצלך, אני לא זוכר, אני חושב שאמרתי לך באיזשהו שלב שאני כל הזמן נורא מפחד ממך. כי גם אתה נורא חכם ועתודאי והנדסאי ויודע הכל. ויש לי פלטינה ביד. וגם עשית הרבה יותר כסף ממני, וזה כאילו נורא מאיים, אבל מצד שני גיליתי שבאמת יש לך איזושהי תכונה כזאת שאתה לא מזלזל באף אחד ולא מזלזל באף סכום, ומוכן לשבת ולעזור לאנשים, אנחנו ביחד יצאנו בעצם לעבוד יחד בתוכנית שנקראת אנטראז', שבה אני ראיתי אותך במו עיניי, לוקח אנשים מאפס, אם לא טועה היה אפילו אחד שלא היה לו פרופיל פייסבוק, וגורם להם תוך חצי שנה להכניס מלא כסף מהאינטרנט, אפילו לארבעה מהם, 4 או 5 כבר לעזוב את העבודה. יותר? יותר? כן, יותר באנטראז' וגם מחוץ לאנטראז'. כן, אבל אתה יודע, אני בן אדם של שותפויות. מי שמנהל אפילייטס הוא בן אדם של שותפויות. וזה מה שאני עושה, בונה שותפויות. מבחינתי גם סטודנטים הם סוג של שותפים. יפה מאוד. ואז איך באמת הגעת לקטע הזה, לקונספט הזה של יוטיוב? אוקיי, אז ביוטיוב
מה ש... כאילו לפני כמה שנים, אני מקדם עדיין כל מיני אתרים בחו"ל, גם שלי וגם של אנשים שאני מכיר. והתחלתי להשתמש ביוטיוב כפלטפורמה לקידום אתרים. ומה שגיליתי זה שבטכניקות מאוד פשוטות יחסית, ממש, לא משהו כאילו של מתוחכם, לא משהו של מקצועי, לא משהו שצריך ללמוד בכלל, אתה טיק טק מגיע לתוצאות מדהימות, כאילו ממש, דפים ראשונים בגוגל, דפים ראשונים ביוטיוב, מתחיל להביא טראפיק, ואנשים מתחילים ממש לפנות אליך. בוא רק, אני רוצה להבהיר משהו ואתה תגיד לי אם אני צודק. הרבה אנשים שמעו על הקטע של קידום בגוגל, כתחום כזה, זה תחום שנהיה, הרבה אנשים מכירים אותו מהמקום של, כן, אח שלי עובד בקידום אתרים בגוגל, או למד קידום אתרים בגוגל וזה, ואני לא יודע כמה אנשים מבינים את זה, כמה כסף יש סביב התחום הזה. זאת אומרת, יש חברות שמוכנות לשלם, אני לא מגזים, מיליונים בשביל להיות מקום ראשון בגוגל על מילה מסוימת. בוודאי. ועכשיו מה שקרה זה שבשנים האחרונות, מתישהו לפני, לא יודע, 5-6 שנים, גוגל קנו את יוטיוב. ואז מה שהם עשו, זה שהם באופן עצמאי קידמו את יוטיוב למעלה, ובעצם מה שקרה זה שאנשים שנמצאים ביוטיוב אוטומטית נמצאים גבוה בגוגל. לא אוטומטית, אבל כן, בעיקרון נכון, גוגל ממש עוזר. בדיוק, גוגל ממש עוזר לקדם סרטונים, ולא רק זה, יוטיוב נחשב למנוע החיפוש השלישי בגודלו בעולם. כלומר, בארץ זה פחות פופולרי, אבל יוטיוב עצמו הוא מנוע חיפוש בפני עצמו. אני גם, כשאני רוצה לחפש משהו, להראות משהו למישהו, הרבה פעמים אני נכנס ליוטיוב כי אני רוצה להראות לו וידאו. נכון, הרבה דברים שאני לומד זה how to. אתמול למשל, הלכתי עם הבנות שלי, קנינו להם גלגיליות, ואני עם הרולר בליידס, ורציתי לראות טיפים כאילו לאיך ללמד את הבנות לגלוש בגלגיליות. how to, ישר, how to ביוטיוב. אז זהו, אז פה יש משהו ממש מדהים, כי בעצם, אם לפני זה מה שהיה, זה היה שחברות מקדמות את עצמם בגוגל, מה קרה מאז יוטיוב? פתאום כל מיני ילדים מופיעים לך בגוגל, כי מה זה יוטיוב? בא כל ילד בן 4, אני מגזים, בן 10, 15 וזה, יש לו אייפון, יש לו סמארטפון, הוא מצלם וידאוים כמו כלום. נכון. יש וידאוים על כל מיני דברים בעולם, על איך לנסוע על גלגיליות, איך לנסוע על סקייטבורד. יש אנשים שמצלמים את עצמם, מצלמים את המסך כשהם משחקים משחקי מחשב. נכון, זה להיט. יש בחור, קוראים לו פיודיפיי, אתה מכיר אותו? זה השוודי הזה? השוודי הזה. הוא עושה מיליונים רק מלשחק במחשב, כאילו, ולצלם את זה. וביוטיוב הוא אפילו היה עליו פרק בסאוף פארק. כן, לא, הוא מטורף, אבל זה לא סגנון העבודה, זה לא מה שאני עושה. נכון, אבל זה ההזדמנות בעצם שיש ביוטיוב. זאת אומרת, פתאום נהיה עולם שכל ילד בן 10, בתכלס, בלי הגזמה, יכול לעשות כסף מיוטיוב. נכון, השאלה, זה נורא מצחיק, השאלה היא אם האמא של אותו ילד בן 10 מרשה לו. כן. כי לפעמים הם לא מרשות. כן, זה לגמרי כך. אז בעצם מה שאתה מצאת גם זה, בתור בן אדם שמגיע מהעולם שלנו, של אפילייטס, שזה מאוד עולם קונקרטי, שלא מסתכל הצידה וחושב רק איך עושים דולר, או בעוד דולר ועוד דולר, ואז איך הופכים את זה ל$1,000 ול$10,000 וכן הלאה. אז במקום להיות בעולם הזה שבו אני צריך סתם לעשות וידאוים ולקוות שיום אחד אני אהיה פופולרי והערוץ שלי יתפוס וכל מיני כאלה, מצאת שיטה שהיא מאוד מאוד ספציפית לאיך אני עושה וידאו עכשיו ושמתחיל להכניס כסף. נכון, לגמרי. לכבוד, אנחנו קבענו, אנחנו ישבנו נגלים ביום רביעי לדבר על מה שאנחנו מדברים עליו היום, ואמרנו, קבענו להיום בבוקר, היום יום ראשון, קבענו ל-11, התחלנו ב-11:40, בסדר? ישראל, וקבענו להיום, ואתמול בלילה הכנת וידאו לדוגמה בשביל להראות את השיטה, נכון? זה היה אתמול בלילה? לא, זה היה לפני כמה ימים, אבל כן, הכנתי וידאו. עם הפיצה? לא עם הפיצה, עם הדוג ווקר. אוקיי. והכנתי וידאו מתוך כוונה מאוד ברורה, כאילו, ממש. זה בלי יותר מדי בלבולים ועניינים, 20 דקות כאילו הוא היה באוויר, 22 דקות הוא היה בדף ראשון בגוגל ומקום ראשון ביוטיוב. מדהים, מדהים. ממש ככה. והפיצה מתי עשית אותו? הפיצה עשיתי אתמול בערב. אז אתמול עשית בערב פיצה, כן. והיום בבוקר באת והוא כבר היה מקום חמישי-שישי בגוגל על פיצה כן, בתל אביב. כן, ועכשיו הוא קצת מתנדנד, אבל זה לא בעיה, אני יכול לקדם אותו בקלות. מגניב. כן, האמת היא שעשיתי אותו בגלל שדיברתי עם חבר, והוא אמר לי, לא מאמין לך. אמרתי לו, טוב. אחרי משהו כמו חצי שעה שלחתי לו SMS, הוא אומר לי, תקשיב, עלית פה על משהו גאוני. אמרתי לו, מה גאוני? אני עושה את זה כבר איזה 4 שנים. אז אתה מבין, אני מכיר את כל הדרכים, או לפחות חשבתי שאני מכיר את כל הדרכים לעשות כסף באינטרנט,
בחיים שלי לא ראיתי משהו כזה מהיר. בחיים שלי. זה הקטע, זה מה שיפה. שבהשקעה כספית של כלום, בלי שום ידע טכני, בלי אתר אינטרנט, בלי לבנות עכשיו רשימות תפוצה, לא שאני מזלזל באף אחת מהשיטות האלה. שיטות מצוינות שגם מי שיודע לעבוד בהן עושה כסף, אבל ממש, טיק טק, אפשר להרים וידאו, לקדם אותו, ואז להחליט מה לעשות איתו, ממש ככה. יש לי וידאוים פסיביים לחלוטין, שכבר 3 ו4 שנים עושים לי כסף. פשוט, לא נוגע, לא מתעסק, לא... פשוט. עכשיו אנחנו יודעים שהבן אדם הממוצע, הישראלי הממוצע, החכמולוג מקשיב לוידאו הזה ואומר, וואלה, הם לא נראים, שניהם נראים בני אדם רגילים, אני לא, גם אני יכול. נכון. אני גם, יאללה, אני הולך לעשות זה, אני מכיר יוטיוב, אני יודע מה זה פיצה, אני יודע לגלוש על גלגיליות, אני גם יכול לעשות את זה. אני הולך לעשות את זה גם, ואז הם פתאום, רגע, נכנסים לסרטים. רגע, אבל אני לא יודע לערוך וידאו. רגע, אני לא יודע מה, לעלות וידאו. איך עושים את זה? איך מתגברים על הבעיות האלה? זה הכי פשוט בעולם, זה וידאוים פשוטים, שלא דורשים אפילו מצלמה. אתם אפילו לא צריכים מצלמה, לא צריך כלום. איך זה עושים וידאו בלי מצלמה? אני עושה כאילו אני לא יודע, אני יודע, אבל אני שואל בשביל שהוא יגיד לנו. זה פשוט, ולא רק שזה פשוט, זה גם חינמי. גם התוכנות שאני משתמש בהן הן ברובם חינמיות, אלא אם כן אני מחליט לעשות משהו קצת יותר מתוחכם, אבל ממש אין צורך, וזו טכניקה, וזו טכניקה שעובדת, פשוט. ועוד מה שיפה, שגם יש סרטונים שכאילו עם הסרטון ועם מה שצריך כאילו להעלות אותו ליוטיוב, לוקח לי משהו בעולם של חצי שעה, זה הכל, 2 דקות, 2-3 דקות אחרי זה, זה בדף ראשון בגוגל. מדהים. מדהים. עכשיו, זה גם בנוי בשיטה, כלומר היום אחרי 4 שנים שאני עושה את זה, זה גם בנוי בשיטה מסוימת, בסוג של, אפשר לקרוא לזה נוסחה מסוימת, שיודעת איך להביא את האנשים, כלומר איך ממש לגרום לזה לעשות כסף, פשוט. אז קודם כל, באיזה אורך הוידאו נגיד של הפיצה או של הדוג ווקר? לא יותר מדקה. לא יותר מדקה. ממש, 40 ומשהו שניות. מדהים. כן. כמה זמן לקח לך נגיד לחשוב על הרעיון של מה יהיה בוידאו ולהבין מה אתה רוצה שיהיה בוידאו? דקה. דקה? אבל זה, אתה יודע, דברים שאני עושה כי היום אני כבר מיומן. יש קצת עבודת מחקר, אתה יודע, ביטוי חיפוש וכאלה, וזה אם אתה ממש רוצה, ולבדוק תחרות, וזה אם אתה ממש רוצה, אני כבר לא עושה את זה, מהסיבה הפשוטה שאני כבר עובד על מסה. מכיוון שלוקח לי וידאו לעשות כל כך פשוט, בין אם אני עושה אותו או מישהו עושה אותו עבורי. אגב, זה גם שיטה. כאילו, אם אתם רוצים באמת לקחת את זה גבוה, מאוד גדול, אתם יכולים לתת לאנשים לעשות לכם וידאו, זה גרושים, לעשות עבורכם את הוידאו, ואז אתם בכלל כאילו כמעט ואפס עבודה. לוקח לי... סטארט-אפ ישראלי, אני לא חושב שסיפרתי לך על זה, שהולך לצאת עוד מעט עם תוכנה חינמית לגמרי, שמאפשרת לך ב3 דקות לעשות וידאו גם בלי לצלם, בלי כלום, בלי לחשוב, כאילו כמו מצגת כאילו, שהופכת לוידאו, משהו מדהים, אנחנו עובדים איתם, אני מקווה שזה יהיה מוכן בקרוב, אז אנחנו נוכל לתת את זה בחינם. צצה? לא מכיר, אבל באמת לא צריך, לא ממש צריך. כן, עכשיו תגיד, אם זה כזה פשוט, למה לעזאזל לא כל העולם עושה את זה? אז זהו, זה נורא מפתיע, זה פשוט, אבל אנשים לא יודעים על זה. פשוט, אנשים פשוט לא יודעים על זה, זה הכל. ואני לא יכול עכשיו נגיד ללכת לחפש את זה בגוגל ולחפש בגוגל איך עושים את זה? לא חושב שאת השיטה המסוימת הספציפית הזאת שאני עושה, יש עוד הרבה אנשים בעולם שעושים, אבל וואלה, יכול להיות. זאת אומרת, זה משהו שכאילו, בגלל שיש לך ניסיון מאוד מאוד רחב באינטרנט ושאתה מכיר כל כך הרבה תחומים, אז פשוט בין כל הדברים היותר מסובכים שאפשר לעשות, מצאת איזשהו משהו נקודתי. נקודתי פשוט. אוקיי, מצאתי פה זהב. ממש. אני חייב לספר את זה לאדם. כן? מגניב. ממש ככה, הכי פשוט בעולם. רגע, אני סקרן לכתוב מה הוא זה, אז אנחנו נכתוב את זה. יש מיליארד סרטונים ביוטיוב, מה עם זה? לא, אז למה? אז איך מוצאים דווקא את שלך? לא, למה דווקא שלי הפכו לכסף? או איך זה שדווקא שלי הפכו לכסף? או מי יקנה את זה? אוקיי. איך זה עובד על זה? אוקיי. תגיד, יש... אני לא יודע מה המספר המדויק, אבל יש מעל מיליארד סרטונים, אני חושב, ביוטיוב, לפחות 500 מיליון.
וכל יום עולים כמה מיליונים בטח, למה שהווידאוים שאני אעשה דווקא הם אלה שיתבלטו ויעשו כסף? כי אותו דבר אתה יכול להגיד גם על אתרי אינטרנט. יש גם מיליון ומיליארד אתרי אינטרנט, בטח בתחומים תחרותיים, יש מלא על כל ביטוי שהוא רציני ועושה כסף, ובדיוק כמו שמוצאים את האתרים האלה, והם יודעים לעשות מונטייז, לעשות כסף, אותו דבר הם מוצאים את הוידאו שלך. עכשיו, הוידאוים בנויים בצורה כזאת שהם מאוד מאוד עוזרים לבעלי עסקים. והטריק הוא שבעלי עסקים פונים אליכם, או שאתם פונים אליהם, ומזכירים או מוכרים את הוידאו. זה הטריק, זה מה שיפה פה. ובגלל זה נהפך לפסיבי לחלוטין. מדהים. רגע, אני עושה פה עוד קאט, אני חושב שנייה. למה שסרטונים שלי... אוקיי. אני פתאום נופלת לי הבנה, זה מטומטם שרק עכשיו היא נופלת לי, אבל בעצם אתה אומר שיש פה שיטה לעשות כסף באינטרנט, כמעט בלי להיות באינטרנט. זאת אומרת, לא צריך אתר אינטרנט בכלל. לא. לא צריך מה שנקרא עמודי נחיתה, שזה הדבר הכי פשוט בעולם, אבל עדיין אנשים מפחדים מזה. לא צריך רשימת תפוצה. לא. לא צריך לפרסם בפייסבוק. לא. לא צריך לעשות ספאם בפייסבוק ולהיכנס לכל מיני קבוצות ולפורומים ולכתוב. לא. לא צריך כמו בשיווק רשתי להציק למשפחה שלנו וחברים שלנו ולשכנע אותם למכור, לקנות איזה ערכת הרזייה מיוחדת, אני נשבע לכם שזה לא פירמידה וכל מיני כאלה. זאת שיטה לעשות כסף שכמעט לא צריך לעשות בה שום דבר. נכון. כמעט שום דבר. נכון. עכשיו, בוא אני אשאל אותך אחרת. יש סיבה למה לא לעשות את זה? יש איזשהו סיכון שאני לוקח על עצמי כשאני עושה את זה? יש סיכון, כי אנחנו לא הבעלים של גוגל ולא של יוטיוב, לצערנו. ויש סיכון שבאמת הוידאו שלך לא יקודם, אבל גם זה פתיר. והחוכמה היא שדווקא בגלל שזה מאוד פשוט ומאוד זול, למעשה העלות שלי על כל הסיפור הזה היא $1 לסרטון לחודש. $1 לסרטון, אתה יודע מה? אפילו לא $1. 99 סנט. 99 סנט. 99 סנט, זה הכל, זה מה שעולה לי. אז מה שאתה אומר פה... כן, זה אם אחד לא מצליח. אתה אמרת יש סיכון, אבל בעצם מה שאתה אומר פה זה שהסיכון היחידי הוא שזה לא יעבוד. נכון. זאת אומרת, תבין, אני רוצה שתבין משהו. יש עכשיו קורס מאוד מאוד פופולרי, עכשיו הוא לא פתוח להרשמה, קורס שנקרא Best Seller Mastery, קורס מצוין אגב, שמלמד איך לעשות כסף באמזון. מה שהם מלמדים זה לבנות מוצר באמזון, להעלות אותו לאמזון, למכור אותו, ועושים מזה המון המון כסף, הם מלמדים משהו מדהים, אבל ההשקעה המינימלית בשביל להתחיל עם זה היא משהו כמו $4,000-5,000, כן, הם בעולם של 12 היום אתה צריך, כן, אתה צריך אפילו יותר בשביל להגיע, לעשות כמה ניסיונות עד שזה מצליח. עכשיו, אני לא אומר שזה לא טוב, זאת שיטה נהדרת לעשות כסף, ואני מאוד ממליץ על הקורס. היוצרים של הקורס הם חברים שלי, אני מאוד מאוד אוהב את זה. גם אני עושה כסף באמזון, שלא יהיה ספקות. דרך נהדרת לעשות כסף, אבל מה שאתה אומר פה, זה שיש גם דרך להתחיל רק $1, מהשקעה של 99 סנט, שזה היום... קצת פחות מ4 שקלים. לא, זה אפילו, זה 3 שקלים ו60 ומשהו אגורות. יעני, כל חודש, קפה אחד בקופיקס אני צריך לוותר עליו, וזה הסיכון היחידי. יעני, אם נפלתי, ויתרתי על קפה בקופיקס החודש. אז להגיד לך את האמת, גם פה אין סיכון, כי כל החוכמה היא לעשות כמה וידאוים כאלה, שאפילו אחד מהם תופס, והוא בטח מחסר לך ביג טיים כאילו את כל הזה, כי וידאו אחד יכול לעשות בקלות $100 בחודש, בקלות $100 בחודש, ומקסימום אם $1 הזה שהשקעתם הוא לא מצליח, אתם פשוט משתמשים באותו $1 למשהו אחר. אז אין פה אפילו את $1. אפילו לא סיכון של $1. אפילו את הסיכון של $1. אוקיי, אז אני אשאל אותך משהו מהצד השני ותנסה לענות לי בכנות. כאילו, אל תפחד לאכזב אותי. תראה, אני אדם טל. אני לא סתם מישהו מהרחוב. אני עושה די הרבה כסף מהאינטרנט כל חודש. הרבה. אני כרגע מתפתה לעשות את זה. אתה ממליץ לי לעשות את זה או שזה בזבוז זמן בשבילי? זאת אומרת, אני יכול להגיע עם זה לסכומים במעט זמן שלוקח כמו שאתה הראית לי, שזה השקעה של $1.50 שעה. אני יכול לעשות בזה סכומים גדולים או שהסכומים הם ככה? אפשר לעשות סכומים גדולים, אבל אז זה נקודתי. כלומר, אם אתה עובד על השקה של אפילייט, אתה מקדם את הסרטון,
ואז אתה באמת יכול לעשות כמה אלפי שקלים או דולרים, אבל זה מאוד נקודתי, זה בהשקה. שיטת העבודה שלי היא טיפה שונה. אני הולך על משהו שהוא evergreen, כלומר, להרבה זמן. יש לי וידאוים של... רק אעצור לפרשן. מה שאסי בעצם אומר, יש שתי דרכים לעשות כסף באינטרנט, אחד זה קמפיינים נקודתיים, נגיד החודש מקדמים איזשהו מוצר, למשל הקורס של בסט סלר, ההרשמה שלו הייתה פתוחה, אז קידמנו אותו וקיבלנו עמלות, ויש דברים אחרים שזה אומר, אני בונה נכס שהוא עובד כל הזמן 24 שעות ביממה, גם כשאני ישן, גם כשאני ער, גם כשאני במסעדה, עובד כל הזמן, והשיטה הזאת היא בקטגוריה. זה מה שאני עובד, וזה מה שאני אישית אוהב, אבל אין שום בעיה לקחת את זה למקומות אחרים. ולקחת את זה למקומות שבתקופות מאוד קצרות יכולות לעשות הרבה כסף. אני אישית מעדיף לעבוד בשיטה אחרת. אני יותר אוהב דברים שמכניסים לי מעט כסף, אבל לאורך המון זמן. אז בוא נגיד, אם אני יושב, נגיד שאני שכיר עכשיו, או שאני אפילו אדם, אני עסוק בדברים שלי, אני רוצה להקדיש רק חצי שעה בשבוע לדבר הזה. כמה כסף ריאלית אני יכול לעשות מינוס פלוס? אתה יכול לפחות $100. $100 בחודש. לפחות $100. $100 בחודש, יעני 400 שקל בחודש. נכון. אקסטרה הכנסה מהצד. אקסטרה הכנסה. ועכשיו אם אתה ארוחה במסעדה בחודש, זה ממנו. עכשיו בוא נגיד ככה. אמרת שאתה רוצה להקדיש חצי שעה בחודש. אוקיי? זאת אומרת שאפשר, בעיקרון אתה יכול לעלות, נגיד, 4 סרטים. בוא נגיד ש2 כן הולכים ו2 לא הולכים. אוקיי? זאת אומרת שהשקעת $2, אפילו פחות. ושני הסרטונים כאילו, שני סרטונים מוצלחים. זאת אומרת, לא 400 שקל, אלא 800 שקל. יפה. כן. מגניב. עכשיו בוא נגיד שהחלטתי שאני משקיע, בוא נגיד שאני, נגיד, תלמיד י"ב שסיים עכשיו את הלימודים ויש לו חצי שנה עד הצבא, החלטתי שאני כל בוקר יושב על זה. לקחתי מאבא $20, ואני יושב על זה כל בוקר עכשיו, ויושב נגיד 2-3 ביום. כמה כסף אני יכול לעשות ריאלית? אתה יכול לעשות $1,500 בחודש, בשקל. לא רע, לא רע. ועכשיו בוא ניקח את זה עוד יותר קיצוני, בוא נגיד שאני יושב 6 שעות ביום, 7 שעות ביום, בדיוק כמו שהייתי יושב בעבודה עכשיו. במקום ללכת עכשיו למלצר לפני הצבא, או אפילו עכשיו סיימתי את הצבא ואני רוצה ללכת לא יודע מה. לעבוד בעבודה מועדפת בתחנת דלק, במקום זה אני יושב 7 שעות ביום. תקשיב, פה זה כבר נהיה מסוכן, אתה יודע למה? למה? כי אתה יכול, באותו וידאו, את אותו וידאו, אתה יכול לעשות עליו כמה סיבובים אחרים. זאת אומרת שאפילו הזמן של ליצור את הוידאו נחסך לך, אוקיי? יש וידאוים שעשיתי אותם פעם אחת, ואני משכפל אותם, לצורך העניין, כלומר, אני לא מתעסק אפילו בוידאו עצמו, זאת אומרת, בקיצור, אפשר לעשות טונות של כסף. ממש. עכשיו בוא נגיד שאני תחמן, אוקיי? אני ישראלי עם ראש יזמי, ראש קומבינה. ואני אומר, אתה יודע מה? זה גם מזכיר לי אפילו את פבלו אסקובר. אני אומר, וואלה, אתה יודע מה? זה כזה פשוט. אני יצאתי עכשיו מהצבא, אני כאילו ישבתי לפני שאני מוצא עבודה וזה, וואלה, עובד לי. עכשיו, אני אומר, וואלה, אני לוקח את אחותי הקטנה, היא בכיתה י"א, יש לה זמן פנוי. אני לוקח את אמא שלי. אמא שלי לא עובדת, יש לה זמן פנוי. נכון. אבא שלי עובד, חוזר ב8 בערב, אבל בחייאת, גם ככה אבא שלי יושב כל היום ומצלם לנו, הוא מצלם את הנכדים שלו, אני לא יודע מה, בוואטסאפ וידאו, נכון? נכון. למה שלא נשב כולנו, כל המשפחה, כל יום שישי בזה, ונעשה את הכל ביחד? פורום הוידאו המשפחתי. עובד. איזה רעיון? עובד. אין סיבה שהם לא יוכלו לעשות את זה. אין סיבה. מי הכי צעיר במשפחה שיוכל, איזה גיל כאילו צריך, נגיד שההורים שלו מרשים לו הכל, ילד בן 10 יכול לעשות את זה? כן. אם מלמדים אותו, מה לעשות? אין פה שום גאונות, אין פה שום rocket science. מאוד פשוט. כלום. זה הדבר הכי מגניב ששמעתי עליו בחיים. פשוט לגמרי. פשוט לגמרי. עכשיו, מה שיפה זה שאם יודעים לעבוד נכון, קוראים לזה בשפה המקצועית סטיקי. הווידאו הוא סטיקי. יש לי סרטונים שעשיתי לפני 4 שנים, והם עדיין עושים לי כסף, הם עדיין במקום ראשון בגוגל, לא במקום ראשון, בדף ראשון בגוגל, הם עדיין במקום ראשון אפילו ביוטיוב, וכלום, זהו. מדהים. חצי שעה, 20 דקות עבודה, העליתי, סגרתי עניין. אוקיי. עכשיו אני חייב להגיד לך משהו עוד פעם, בשיא הכנות. תגיד לי מה אתה חושב על זה. אל תיעלב. זה נשמע יותר מדי טוב בשביל להיות אמיתי. זה נשמע מדהים. אני לא שמעתי על דברים כאלה בחיים שלי, ואני שמעתי על מלא דברים.
זה נשמע, אני לא אוהב להגיד את המשפט הזה, זה נשמע טוב מדי בשביל להיות אמיתי, אבל זה נשמע ממש טוב. מה אתה אומר למישהו שאומר לך זה טוב מדי בשביל להיות אמיתי? תנסה, אין לך מה להפסיד. תנסה, מה, דולר? כאילו, אפילו פחות מדולר? ואם אתה רוצה לעבוד בארץ זה $2.5? זה כל ההבדל. זה כל ההבדל, מה סיכנת? רגע, צריך לדעת אנגלית? שזה דולר, צריך לדעת אנגלית? קודם כל, כעיקרון, אנגלית בסיסית מספיקה בהתאם. יש גם טריקים, לא רק שאתה צריך, כאילו אני משתמש בטריקים, שאם לפעמים אני הולך לתחומים מאוד מקצועיים, ואני לא מכיר את הטרמינולוגיה באותו תחום, אז אני הולך, יש פתרונות גם לזה, כאילו מאוד פשוט. אנגלית בסיסית תעשה לכם את העבודה, אבל אם יש לכם עוד שפות, אז זה לגמרי יתרון, ולא רק זה, אפשר להוציא את הכל אאוטסורס. זה לא, אין פה שום דבר מתוחכם. רגע, אבל ואפשר לעשות את זה גם בלי אנגלית? אפשר לעשות את זה בארץ? בטח. זה עובד גם. זה עובד בארץ. עובד בארץ. מגניב. כן. הכיוון של האאוטסורס הוא מעניין, אני רוצה, הרבה אנשים בטח לא יודעים מה זה אאוטסורס, אבל זה גם, המוח שלי התחיל לרוץ לשם. אני יודע שמי שכן יש לו אנגלית הכי בסיסית, יכול ללכת לאתרים כמו Fiverr, Odesk, כל מיני כאלה, לקחת הודים, שבשבילם הודי, אם משלמים לו משכורת ליום מלא $10, הוא חי שם כמו מלך, כאילו, אני לא מדבר אפילו על מומבאי וכאלה, יש הודים בכפרים וכל מיני כאלה. היום זה פיליפינים, אגב. גם, פיליפינים, כל הזה. אז בעצם מה שקורה זה שנגיד שעשיתי 20 וידאוים, ואני מכניס עכשיו נגיד 5,000 שקל בחודש, הגיונים, 20 וידאוים, 5,000 שקל בחודש, אני לוקח 1,000 שקל מתוך זה כל חודש, נותן אותו למלא הודים קטנים, שיעשו לי את כל הדברים האלה, ובעצם ימשיכו לי אימפריה כזאת, שתתחיל לעשות 10,000 שקל בחודש, 20,000 שקל בחודש. וזאת השיטה אגב הכי טובה, כי באמת כל הרעיון פה הוא כמה שיותר. זה רעיון של משחק המסה, כאילו, משחק של כמה שיותר זה. כמה שיותר זה. במקום לקחת אתר אחד ולקדם אותו, שזה לא פשוט, בייחוד בתחומים תחרותיים, אז במקום לקחת אתר אחד, כל הרעיון פה הוא מסה, ווואלה, אחד שתופס לך. נכנסה לך איזה 100 כאלה. וכל מה שאני צריך לעשות זה לדאוג, נגיד, בשביל שההודים לא יכלו לגנוב לי את השיטה, אני מפצל את זה לזה, הודי אחד עושה משהו אחד, הודי אחד עושה כמו קוקה קולה, שאף אחד לא יודע את המתכון, כל עובד יודע את החלק שלו. לגמרי. אז בוא נעשה דבר כזה. אתה בעצם הכנת קורס שמלמד בדיוק איך לעשות את זה. אנחנו מתחת לוידאו הזה נשים את הפרטים של איך מצטרפים לקורס. מה שאני אעשה, זה שכל מי שלוקח את הקורס הזה, אני אלמד אותו איך עושים את החלק של האוטסורסינג, גם בארץ, גם בחו"ל. הרווחתם ביג טיים. ואני אלמד אותו איך לגרום לאנשים אחרים לעשות את זה בלי לגנוב, כולל אני ממש אתן copy-paste, שאפשר לקחת את איך שאני מגייס את האנשים האלה, עם הטקסטים המוכנים שלי, ולקחת copy-paste ולעשות אותם זה. אחלה בונוס. נראה לי שזהו, שאמרנו כל מה שצריך, נכון? כן, בכיף. ואם כמובן יש שאלות או משהו, אתם מוזמנים לפנות, ונשמח לענות. פשוט, ומה שיפה ופחות הזכרנו, זה אנחנו ממש פה נותנים לגוגל וליוטיוב לעשות לנו את העבודה. אנחנו לא מתאמצים. אנחנו הולכים לאיפה שיש כבר שוק, ולגמרי שם כאילו לא ממציאים שום דבר. רוצה להגיד לנו משהו? תגיד. הקורס כמה הוא ארוך, זה נראה לי כבר אפשר להגיד ב-VSL. לא, אבל תוך כמה זמן, לפחות זה כאילו, תוך כמה זמן בן אדם הרגע שהוא לומד, יכול לעשות את הכסף, את הדולר הראשון. אוקיי, אז תגיד שנייה לפני שאנחנו מסיימים. מי שלוקח את הקורס הזה, כמה זמן ייקח לו מהרגע שהוא לקח אותו, מהרגע שהוא קנה את הקורס, עד שהוא יכול להיות באוויר עם משהו? הקורס מורכב מ6-7 מודולים, אני כרגע בשלבי סיום, אז עוד לא סגור לי בדיוק, אבל זה 6-7 מודולים, ובעיקרון, ברגע שמבינים את השיטה, 2-3 אתה באוויר עם סרטון, ועוד יום נגיד להזכיר או למכור אותו, ועשית כסף. מדהים. אז כאילו נגיד יש לי 6 שיעורים לראות, 6-7, כל אחד הוא כמה? רבע שעה 20 דקות. רבע שעה 20 דקות. יעני, אם אני מהיר, אני יכול לראות את הכל ביום אחד. מה זה ביום אחד? בשעה וחצי. בשעה וחצי אני יכול לראות את הכל, להתחיל לעבוד. מחר, מחרתיים אני כבר יכול להתחיל לראות שזה עבד לי. לגמרי. אולי לא להתחיל לעשות מלא כסף, אבל לראות שזה עבד לי. אני את הסרטון הראשון שלי שעבד לי ככה וכאן אמרתי, וואלה, עליתי פה על משהו. הסרטון הראשון,
פניתי לכמה חברות, אחד מהם לקח אותו, אמר לי, אני רוצה לנסות, הודיע לי למחרת, תקשיב, אני רוצה לקנות אותו, אני רוצה לקנות את הוידאו. ואז אמרתי, רגע, למה לי למכור את הוידאו? הוידאו הזה יכול לעשות לי זה. סיכמנו על סכום, סיכמנו על $300 שהוא משלם לי בחודש, יותר, הוא משלם לי $350 לחודש, ועוד הוא משלם לי עוד כל מיני תוספות, שיחות נכנסות ועניינים. הוידאו הזה עושה לי $700 לחודש כבר 4 שנים. וואו. חודש אחרי חודש אחרי חודש, אפס מאמץ, לא זוכר איך קוראים לבן אדם. אני פעם בחודש אני מקבל כזה אימייל מפייפל, קיבלת כסף. זהו שהראית לי אז בצפרה, נכון? נכון. טוב חברים, תודה אסי, שסיפרת לנו את כל זה וטרחת להכין קורס וכל מיני כאלה. תודה לכם שצפיתם בסרטון שלנו. מתחת לסרטון אנחנו נשים לכם את כל הפרטים ואנחנו מקווים שתקפצו על זה ושזה יעבוד לכם ושזה יעשה לכם טוב. יאללה ביי. יאללה ביי.